היום אנחנו לא מחפשים חיות ביער, אלא זן מאוד מיוחד של חיות שחיות רק בערים ובין הערים של יפן. הכירו את הקייקר, וביפנית קייג'י דושה. תרגום לעברית, מכונית פיצי. המכוניות האלה נראות כמו צעצועים, אבל הן אמיתיות לגמרי. ביפן כמעט חצי מהמכוניות על הכביש הם כאלו, הן קטנות, חסכוניות וממש ממש חמודות. הערים ביפן מאוד צפופות. רק בטוקיו גרים כמעט 40 מיליון איש. הרחובות צרים מאוד לפעמים, ואין מקום להחנות. חשבו היפנים מה לעשות, ומצאו פתרון. לבנות מכוניות ממש ממש קטנות, שלא יתפסו הרבה מקום בכביש, ויהיה קל למצוא להם חנייה. כדי לעודד אנשים לקנות אותם, הם המציאו סוג של מכוניות שנקרא קייקר, בעברית, אוטו פיצי. הן הרבה יותר זולות מרכב רגיל, וקל למצוא להם חנייה, בגלל זה כל כך הרבה אנשים ביפן קונים אותם. כדי שמכונית תחשב לקייקר, היא חייבת לעמוד בחוקים מאוד מיוחדים. האורך שלה לא יותר מ3.5 מטר. הרוחב צר מאוד, 1.40 מטר, כדי שתוכל לעבור בסמטאות היפניות הכי צפופות ולא תתפוס הרבה מקום חנייה. אפילו המנוע חייב להיות קטן, 660 סמ"ק, שזה פחות ממנוע של אופנוע גדול. אבל אל תיתנו לגודל להטעות אתכם. יש קייקר, מכונית פיצי לכל מטרה. יש ואנים. אפילו המכונית הכי נמכרת ביפן נראית כמו קופסת נעליים על גלגלים. ההונדה אינבוקס, הנה היא, קטנה מבחוץ, אבל בפנים יש המון מקום. יש כל מיני מכוניות חמודות, אפילו מכוניות ספורט פיצי, אפילו קרוון אוטובייט פיצפון. והכי אהוב עליי, מסעיות פיצי, קייטרקס, מכונית קטנה שהיא מסעית. ביפן יש אפילו תחרות שבה מעצבים גינות אמיתיות בתוך הארגז של המסעיות הפיצי. תארו לכם יער קטן שנוסע על הכביש. יש גם מכוניות פיצי ישנות שנראות ממש מצחיק. למה היפנים משוגעים על המכוניות פיצי שלהם? כי יפן מלאה בהרים, ובערים עם רחובות צרים מאוד. המכוניות האלה קלות לחנייה. יש כאלה שאפילו מכנים אותם בתוך הבית. זולות לתחזוקה, ממש חמודות, והן שומרות על הטבע כי הן צורכות מעט מאוד דלק. הן פשוט הפתרון המושלם לחיים באי צפוף. אז בפעם הבאה שתראו מכונית קטנה ברחוב תזכרו, לפעמים הדברים הכי גדולים מגיעים בחבילות הכי קטנות. אז איזה קייקר הייתם רוצים? מסעית גינה או מכונית ספורט חמודה, או אולי ואן לכל המשפחה או אוטובייט פיצי? לעוד הרפתקאות מסביב לעולם, להתראות בנייצ'ר קווסט. אל תשכחו לעשות לייק ולהירשם.